Deep inside your soul, there's a hole you don't want to see. Every single day, what you say makes no sense to me. Even though I try, I can't get my head around you. שלום וברכה. אנחנו פה נמצאים עם שלושה אופנועים מתוצרת בטא שמיובאים על ידי דלאב מוטוספורט, חברה שמתמחה ביבוא אופנועים. בטא אלפ 4 350 סמ"ק, אינדורו 125 RE 125 סמ"ק, בטא סופר מוטארד 125 RR. כל מה שהכלים האלה יכולים לעשות ואיך שהתרשמו הבוחנים, את זה תוכלו לקרוא בכתבה הבאה. Like a cut with the likes of me.